שלום. שם בבקשה. מה תגיד לי? טלוויזיה. לא, לא. מיקסר. רסיבר? כמעט. אסוף, בואי איתי. קבל, תנו. פרפקט. במה המולים? אלפה חורס. קרוקונבוש. אני לא בעניין של מתוק. אז מה תגיש ליד הנספרסו? חבל. זה במבצע? לקוחות פועלים קשבק מחזיקי כרטיס אשראי בנקאי נהנים ממבצע מיוחד ברשת אלם. על כל 1,000 שקלים משלמים רק 900 שקלים על מגוון מוצרים. וגם מכונת נספרסו שבמבצע ב-499 שקלים. ומקבלים קשבק בחזרה לחשבון. בנק הפועלים.